ככה, אני בזמן שיש לי אדבר קצת על מים. כולנו מכירים מים כמרכיב מאוד חיוני וחשוב בגוף שלנו, ואנחנו יודעים ש70% מהגוף שלנו בעצם מים, אבל מה הקשר בין מים לתדרים, לתודעה, לאנרגיה, זה משהו שאולי פחות מכירים, ואני רוצה להתחיל במשפט של ניקולה טסלה, שאמר שכדי להבין את שפת היקום צריך לדבר באנרגיה, תדר ורטט. ובמשפט הזה שיש מאחוריו תורה שלמה ועולם שלם, אה, יש אמירה מאוד מאוד חשובה שבעצם באה ואומרת לכל דבר יש תדר, לכל דבר יש אנרגיה, וגם אנחנו כבני אדם יש לנו את התדרים שלנו ואת האנרגיות שלנו, וזה משהו שהוא אגב מדיד מדעית. יש לנו את השדה החשמלי שחלקנו מכירים קהילה, ובכל פעם שאנחנו בעצם נמצאים במצב של אינטראקציה עם אנשים מסוימים כאלה ואחרים, אנחנו בעצם גם קולטים וגם פולטים אנרגיה, כמו משדרים מהלכים על שניים. וכשאנחנו בעצם אומרים שיש לנו כימיה עם מישהו או אין לנו כימיה עם מישהו, זה בעצם להגיד בשפה אחרת, התדרים שלנו האנרגטיים מסונכרנים או לא מסונכרנים. אז נזכור את זה ונעשה רגע קפיצה ליפן. שם בשנות ה-90 נעשה מחקר על ידי חוקר בשם מסורו אמוטו, אני מקווה שאני זוכר נכון את השם, שרצה לבדוק את ההשפעה של האנרגיה על המים בקול. והוא לקח 2 כוסות מים, 2 צלחות מים, והוא דיבר על כל אחד מהם בצורה שונה. אחד הוא דיבר בצורה חיובית, אמר משפטים טובים, יפים, ולשנייה הוא דיבר בצורה מאוד מאוד שלילית, ממש בצורה של כעס, גם של קללות, והוא הקפיא את המים, והוא החליט לראות מה קורה כשהוא שם אותם מתחת למיקרוסקופ, וקרה דבר מאוד מעניין. במים שדיברו עליהם בצורה מאוד חיובית, הצורות היו מאוד הרמוניות ויפות ומסודרות ככה בצורה מאוד נעימה לעין, ובכוס שבה המים דיברו עליהם בצורה שלילית, אז הצורה הייתה מאוד דיסהרמונית, מאוד שבועה ומעוותת, ובעצם פה עלתה ההבנה שמים הם בעצם יכולים לספוג אנרגיה מבחוץ. עכשיו אני אחבר את שני הדברים שדיברתי עליהם ככה בקצרה, ובעצם אנחנו יכולים להבין שאם אנחנו 70% מים ומים קולטים אנרגיה מבחוץ, זה אומר שאנחנו כל הזמן נמצאים במצב שבו אנחנו סופחים וסופגים לתוכנו אנרגיות כאלה ואחרות, טובות יותר, טובות פחות, בלי שאנחנו אפילו נהיה מודעים לזה. וזה קורה כל הזמן. אנחנו הרבה פעמים נתרגם את זה כהרגשה פחות טובה, פחות חיובית, או כהרגשה נפלאה, ואנחנו לא תמיד נדע למה, וזה כנראה נמצא אי שם. אז במקרים שבהם אנחנו לא יכולים לשלוט לא על הנסיבות ולא על התוצאות, אנחנו כן יכולים לנסות להשפיע על התדר שלנו הפנימי, במקרים שבהם אנחנו מרגישים פחות טוב עם עצמנו מאיזושהי סיבה, ואני פה לוקח את זה רגע לפן פרקטי ומציע דרך מאוד פשוטה להתמודד עם זה. אפשר לעשות את זה אגב כל יום, כמה פעמים ביום, או בתחילת יום כמו שאני עושה את זה. אנחנו פשוט לוקחים כוס של מים, מחזיקים אותה בשתי הידיים, עוטפים אותה, ובעצם מתכווננים ומתמקדים לתוכה, וממש רואים את עצמנו, מקרינים אור לתוך הכוס, ממש ככה, שופכים אור בדמיון שלנו לתוך הכוס, כדי להעלות את התדר של המים, כדי להפוך אותם ליותר צלולים ויותר איכותיים ויותר נקיים. וכשאנחנו מרגישים שזה יתבצע, יכול להיות שאנחנו באמת נרגיש, ויכול להיות שאולי רק נחשוב, אנחנו אומרים את המשפט הבא: אני מנקה או מנקה ומתארת את הגוף, את הנפש, את התודעה ואת הנשמה שלי, מכל אנרגיה שלא תואמת את האני הגבוה שלי, את התדר המאוזן אצלי בפנים. ואז אני לוקח כמה לגימות של מים, כדי בעצם לאפשר לאנרגיה שהכנסתי לתוך המים, לחלחל פנימה ולהיספג לתוך הגוף שלי, כי מים קולטים אנרגיה. אז אני עכשיו מכניס מים שבעצם מנקים, אפשר גם לדמיין איך זה נשטף מתוכנו ויוצא מתוכנו, ועל אותו משקל, באותה מידה, אפשר לעשות את הפעולה הפוכה, כמו בניסוי. אם אנחנו יכולים להוציא מאיתנו דברים שאנחנו לא רוצים, בואו נכניס לתוכנו דברים שאנחנו כן רוצים. אז אם אני רוצה לקום בבוקר ולהרגיש שמחה, אם אני רוצה להרגיש אהבה, אם אני רוצה להרגיש ויטליות, אם אני עכשיו צריך להתמודד עם איזושהי סיטואציה, אני רוצה אומץ, ביטחון, אני פשוט עושה את אותו הדבר
בהקרנה על המים, אני פשוט מדמיין, כשאני מחזיק את הכוס בשתי ידיים, מדמיין את המילים, אני באופן אישי רואה את זה כקפסולה של אור שהמילה כתובה עליה לפעמים בזהב או בכל מיני צורות אחרות, רואה את זה מתמוסס במים ככה שהאנרגיה שם נטמעת ונבלעת, ואז אני פשוט שותה ממנה ומדמיין איך המים בעצם נכנסים לתוך הגוף. אז זה היה ככה ממש בקצרה על הקשר בין מים, תדר ואנרגיה. תודה רבה. תודה רבה לאסף, מרתק. אני חושב שהרבה אנשים מכירים את ניסויי המים, אבל פה אתה לוקח את זה ממש לכלי להתפתחות אישית, באמת כל הכבוד. אז אנחנו ממשיכים עכשיו לדוקטור לורלי